שלום חברים יקרים, פרשת השבוע, הקדוש ברוך הוא פונה למשה, אומר לו, לפנות לבני ישראל, דבר נא באוזני העם, וישאלו איש מאת רעהו, ואישה מאת רעותה, כלי כסף וכלי זהב. בואו נשאל שאלה פשוטה. צריכים לבקש, לכו, נא, בבקשה, משה רבינו מתחנן, בבקשה, לכו תבקשו. אם היו אומרים, לך תיקח, צריכים להתחנן אליי שאני אקח, אני רץ לוקח ממנו. מה זה להתחנן? למה בקשה הזאת? בבקשה לכו. אז הראשונים מסבירים דבר מדהים. למה מדהים? כי זה קצת קשור להיסטוריה שלנו. ניקח אתכם כמה עשרות שנים אחורה. קצת אחרי קום המדינה. גרמניה באה לתת תשלומים, פיצויים. איזה הפגנות היה? מאות אלפים יצאו לרחובות. לא רוצים תשלומים. למה? תשלומים גורמים לסליחה. אנחנו לא רוצים לסלוח לנאצים. מה, אתה יכול למכור לקנות את אבא שלי בכסף? עכשיו אני שומע, כל מיני אנשים מדברים, פיצויים מהמדינה על זה שפינו אותם מהבית, אמרו, כן, 200 שקל לילד, 100 שקל לילד, אבל הילד עכשיו עם טיפולים פסיכיאטריים, אפשר לקנות את הבעיות הנפשיות שלו בכסף? לא רוצה את הכסף. עם ישראל רבים לא רצו לקחת כסף. מה, אני אסלח להם? ודבר שני מנגד, למה באמת צריכים לבקש מהם? אז כולם מכירים את הרש"י, שלא יאמר אותו צדיק. אבל הרמב"ן אומר דבר מדהים, אתה יודע למה הם צריכים לבקש? למה? אומר הרמב"ן יסוד מדהים בנפש האדם. מה היה קורה אם היו יוצאים מצרים ולא לוקחים? בסוף היו מקבלים את הזהב בביזת הים. אבל המצרי לא היה משלם, זה משהו שיצא ממילא מהים. מה היה קורה? עם ישראל היו יוצאים מעבדות. אומר הרמב"ן, נכון, הם יצאו מעבדות, אבל הם לא הרגישו שהם לא באמת יצאו. למה? עוד לא שילמו לי פיצויים. אני עבדתי 5 שנים אצל המצרי, הוא שילם לי? לא. כל עוד, אומר הרמב"ן, כל עוד היהודי מרגיש חייבים לי, הוא עדיין מרגיש, לא אדון, עבד. עכשיו למה? חייבים לך. לא, הוא לא שילם לי. אומר הרמב"ן ששיהיו באמת משוחררים, היו צריכים לדאוג שיקבלו את המשכורת שלהם, ולכן בבקשה, לכו, קחו, שלא תישארו אחר כך עבדים, תרגישו משוחררים. תודה רבה לכם, תנו לייק ותעבירו לחברים. שבת שלום.